מסופר על אדם שלקה לא עלינו בשבץ מוחי. אתם יודעים שבבתי הרפואה, מעבר לרפואה, זה גם כן אוניברסיטה. כן, לא נעים כל כך להגיד. אבל כשיש אנשים חולים, אז באים סטאג'רים, באים מתמחים, רוצים ללמוד, הם באים עם היומן שלהם, והם חוקרים במרכאות את החולה, מה אתה מרגיש. וכשמדובר על דברים שקשורים עם המוח, רב הנעלם על הגלוי, והסקרנות המקצועית גדולה 10 מונים. אחי ורעי אהובי אשר כן נפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה להחזיק את כולל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות וברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב בבנה, בחיה, במזונה ובכול הרוויח ובסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. ואחד החולים שעבר שבץ מוחי כתב ספר, ובספר שלו הוא מתאר, היו מגיעים אליי רופאים, מתמחים, אני הייתי מסתכל להם בעיניים. מי שהייתי רואה שבעצם מה שמעניין אותו זה עבודת הדוקטורט שלו, לא הייתי עונה לו. ומי שהייתי רואה שהוא מתעניין בי ושואל אותי ואכפת לו ממני באמת, הייתי עונה לו. מוריי ורבותיי, מתברר שבכל פעולה שאנחנו עושים יש גוף ויש נשמה. החלק הטכני, המעשי, זה החלק של הגוף. החלק הרגשי, האכפתי, המשתתף, זה החלק של הנשמה. ואם אתם חושבים שאפשר לעבוד רק עם הגוף כאן בעולם הזה, הרי זו טעות. האדם חש שעובדים אותו, יובדים איתו רק כגוף, הוא פשוט לא משתף פעולה. האדם לא אוהב את זה. האדם אוהב להרגיש שהוא משהו שהוא מעבר לגוף בלבד. ממשיך אותו חולה שלקה בשבץ ואומר, ישנה אמרה שאומרים אותה רופאים, אומרים אותה מטפלים, מה שלא חוזר לאדם בתפקוד תוך 6 חודשים אחרי האירוע, לא עלינו, כבר לא יחזור יותר. אני רוצה לומר לכם, מספר אותו חולה, שזה פשוט לא נכון. מה שלא חזר תוך 6 חודשים, יכול לחזור אחרי 7 חודשים ו8 חודשים ו10 חודשים, כי כל אדם יש לו את המנגנון שלו. כל אדם יש לו את העיתוי מתי הדברים יתעוררו אצלו. ואתם יודעים למה? משום שכל חיבור שבין נשמה לגוף, אור וכלי, סיר ומכסה, זה תהליך אינדיבידואלי שאצל כל אחד הוא מתרחש במהירות אחרת, בזמן אחר ובחיבור אחר. ולכן זה מאוד מאוד משמעותי כשאנחנו מדברים על חיבור נשמה וגוף, שאנחנו נהיה עם הבטה פרטית על הסיפור, הבטה אישית, שלא נחשוב לרגע שכל מה שקורה אצל מישהו אחר וזה דומה למה שקרה לנו, אז כך יהיה גם אצלנו, חלילה. זה לא נכון, לא בעניינים פיזיים, זה לא נכון, לא בעניינים נפשיים, משום שהגופות שונים והנשמות שונות והנפשות שונות. ואם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים לקחת את זה חזק יותר. כי האדם עץ השדה. עכשיו זה שנת שמיטה, לא מעבירים עצים, לא שותלים, לא נוטעים. אבל כשרוצים להעביר עץ, זה דבר שאפשר לעשות אותו. אפשר להעביר אפילו עצים גדולים מאוד, אפילו עצי דקל ענקיים.
שצריכים מסעיות טריילר כדי להעביר אותם, אפשר להעביר עצים. ראיתם פעם מישהו שמצליח להעביר עשבים? עשבים אי אפשר להעביר. עשב, כשאתה מוציא אותו עם השורש הדל והקטן שלו, עד שתעביר אותו למוקר אחר הוא כבר התייבש. ככל שהעץ הוא גדול יותר, עוצמתי יותר, עם שורשים עמוקים יותר, יהיה אפשר להעביר אותו ממקום למקום. מסתובבים להם בני אדם בעולם, כואבים מדוע תהפוכות החיים הולכים נגדם. מדוע הם עוברים מהכה לאטם ומאטם לאחה? מדוע הם זזים בחיים? מדוע יש להם מאמורות? מדוע יש להם קשיים? אומרים להם, האבטה שלכם לא נכונה. יש אור, יש כלי, יש סיר, יש מכסה, יש נשמה, יש גוף. מי שיש לו עוצמה חזקה, אפשר להעביר אותו ממקום למקום. זה אדם שיש לו מזל גדול, מזל חזק, הפוך ממה שחושבים. מי שיש לו מזל של עשב דק, מי שיש לו חולשה, מישהו קטן ודל, זה האדם שאי אפשר להעביר אותו ממקום למקום. הוא לא יכול לעבור דירה, הוא לא יכול לעבור מדינה, הוא לא יכול לעבור ניסויים נוספים, הוא לא יכול. מדוע? מפני שהוא קטן, מפני שהוא מסכן. יש אדם שיש לו מזל טוב, אדם שיש לו מזל טוב, יש לו שורשים טובים, יש לו חיבור של נשמה וגוף טוב, אז הוא יכול לעבור מאמורות גדולות יותר, והוא צריך להגיד כל יום בבוקר לקדוש ברוך הוא, תודה לך אבא שנתת לי את החוסן הנשמתי הזה. אדם שיש לו נשמה חלשה, אז מלטפים אותו והוא נשאר סטטי במקום אחד, מכיוון שהוא לא יכול לעמוד באיזה שהם ניסיונות. זה לא מורה על מזל טוב, זה מורה על מזל חלש. וזו נקודה שהיא נורא יסודית. הנושא שלנו היום, בעקבות ימי בין המצרים, שאנחנו רוצים לבנות את בית המקדש של למעלה, ובעזרת השם יבנה בית המקדש של למטה, אז הנושא שלנו זה לבנות בית לנשמה. וכשאנחנו רוצים לבנות בית לנשמה, אנחנו חייבים להבין שהבית של הנשמה הוא מורכב מנפש ומגוף. בית לנשמה, הגוף הוא הבית, אבל הוא צריך להיות בית מתאים, כדי שהנשמה תרצה להיות בו, שתשמח להישאר בו. אז אנחנו נחלק כדרכנו את השיעור לשניים. חלק אחד ידבר על מה לא לעשות, על הסור מרע, מה לא לעשות כדי שנוכל לבנות את הבית לנשמה שלנו טוב, את בית המקדש שבתוכנו, בלבבי משכן אבנה. והחלק השני של השיעור, הארוך יותר, יהיה מה אנחנו צריכים לעשות ועשה טוב כדי לבנות את הנשמה, את הבית לנשמה פה למטה. אז בואו נתחיל מהלא תעשה, מהסור מרע. אומרת לנו התורה, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך. כשאתה רוצה לבנות בית, בית בהקשר שלנו זה לנפש, לנשמה, תעשה מעקה לגג. הבית זה הגוף, הגג זה הראש שלנו. צריך לעשות לראש שלנו מעקה. אנחנו אוהבים לראות הכל, לשמוע הכל, סקרנים עד אינסוף. אבל כשם שיש הרחבת הדעת, יש החרבת הדעת, וזה אותם האותיות. כשהאדם מטעין את עצמו בידע בונה, הוא נבנה. וכשהאדם מטעין את עצמו בידע הרסני, הוא נהרס, נחרב, המוח שלו נחרב. וכשהמוח נחרב, הרגש נחרב. וכשהרגש נחרב, כלי המעשה נחרבים גם כן. חבד, חגת, נעים. ככה זה עובד. ולכן חשוב מאוד שאנחנו נבחר מה אנחנו כן ומה אנחנו לא. מה אנחנו שומעים, מה אנחנו לא שומעים, מה אנחנו רואים, מה אנחנו לא רואים, מה אנחנו קוראים, מה אנחנו לא קוראים, עם מי אנחנו מתחברים, עם מי לא. אם האדם יש לו כללים, יש לו סיכוי לשרוד. אתה חייב לעשות מעקה לגג שלך. בראש יש גם את העיניים וגם את האוזניים וגם את האף. וגם את הפה כמובן. והאדם צריך להחליט בשערים האלה, שבעת השערים האלה, מה אני מכניס ומה אני לא מכניס. איזה מאכלים אני מכניס, מה אני רואה, מה אני שומע, מה אני מריח. זה התודעה הכי חשובה של האדם. עכשיו, המעקה שעליו אני מדבר, זה לא מעקה רק שאני לא ארד מלמעלה למטה, מהראש לרצפה חלילה.
אלא זה מעקה שעוזר לי גם כן לא לעלות למעלה מהגובה שלי. יש גם מעקה הפוך, והוא רמוז בפסוק, ביארתי הקודש מן הבית. יש לי בית, זה הגוף שלי, אני צריך לבאר את הקודש, את הדברים הקדושים, אני צריך לבאר אותם מהבית. ישנם דברים שהם לא לפי הגובה שלי, ישנם דברים שהם לא לפי כוחות הנפש שלי, ואני מקופץ, מנטר למעלה מהיכולות שלי. הרבה מאוד אנשים נפלו בדרך העולה בית קל, כתוצאה מזה שהם לקחו על עצמם עוצמות שבאמת אין להם, לקחו על עצמם משימות שלא ביכולת שלהם הנפשית או הפיזית. ביארתי הקודש, תיקח את הקודש שלא מתאים לך, הוא קודש, הוא קודש, הוא קודש, באמת קודש, אבל הוא לא מתאים לגובה שלך, הוא לא מתאים לרמה הרוחנית העכשווית שלך, תבאר אותו מהבית. ביארתי הקודש מן הבית, ראשי תיבות, בהמה. בהמה אין לה את זה, היא הולכת על כל הקופה, דורכת איפה שהיא רוצה, מתקדמת איך שבא לה, היא לא חושבת שהיא צריכה להגביל את עצמה. אז מוריי ורבותיי, הכלל הראשון, מעקה לגגיך, מעקה גם לא ליפול למטה, ומעקה, סליחה, גם לא ליפול למעלה, לא ליפול מעבר ליכולות האמיתיים של האדם. אז מה התכלס? יש לי מעקה, יפה מאוד, אני לא מטפס למעלה מהיכולות, אני לא נופל למטה, אוקיי, אז מה אני כן עושה? אמרת לי מה אני לא עושה, מה אני כן עושה? מה התכלס? מה עושים? איך בונים בית לנשמה? יש לנו את הפרק הנפלא שאומרים בקידוש של ליל שבת, אשת חיל מי ימצא, ושם יש פסוק, צופיה הליכות ביתה, ולחם עצלות לא תוכל. על מי אמר שלמה המלך צופיה הליכות ביתה? על הנשמה, שהיא צופה על הגוף. הנשמה צופה על הגוף ומסתכלת האם הוא מעניין אותה, האם הוא מרתק אותה, האם בא לה להיכנס לתוכו ולהתחבר אליו. שימו לב, אני לא יודע אם אתם ראיתם אנשים כאלה, אבל אני ראיתי אנשים שהם מתים חיים. הגוף לא מתרכב עדיין, ומערכת העיכול עובדת, אבל הם לא חיים. המת החי אני קורא לו. זה לא בן, זה בן אדם שהולך, אבל הוא לא חי. סתם הוא מעפעף בעיניים וזה, מפלסטיק כזה. אין לו חיים, הוא לא פה. הוא לא נמצא פה, הוא לא באמת חווה את חוויית החיים. הוא מת בנפש, ברק, בפנים. משהו לא טוב לו בפנים. ולאחד כזה, זה קרה לו, כי הנשמה שהיא צופה עליו מלמעלה, הביטה והיא אמרה, אין לי בשביל מה להתחבר אליך, לא רוצה אותך, לא בא לי. אז יש לו נפש, כמו שאמרתי קודם, אתם יודעים, רחמנא ליצלן, סליחה על הדימוי, אבל כדי שנבין, ישנם אנשים ששוכבים, רחמנא ליצלן, בית רפואה, במצבים כאלה שרק המכונה נופחת בהם, גם הם לא מרכיבים, אבל הוא לא חי. הוא לא חי, אולי במובן ההלכתי הוא חי, אבל לא במובן, הוא לא חי. ויש אנשים שהם כן שומעים וכן רואים, אבל מינון הנשמה שבהם חלש מאוד, מאוד מאוד חלש. הם בין המצרים כל השנה. וזה מצב מאוד מאוד לא נעים, וזה נובע מצד זה שהנשמה מסתכלת על הגוף והיא רואה שסליחה על הביטוי, הוא מבולבל. הנשמה לא רוצה להיכנס למשחקים של הימורים. היא רוצה להשקיע במקום שיש רווחים. כשהיא רואה בן אדם מבולבל, היא מתנתקת ממנו. יכול להיות שרק 10% מהחיים שלו חיים, וכל השאר מוות. זה לא נעים. הנשמה מתבוננת כשהיא רואה בן אדם מסודר. בוקר, ערב, שינה, זמני שינה, קימה, מה אני עושה במשך היום, אני מנצל את הזמן, לא מנצל את הזמן, עושה מה שאני צריך, לא עושה מה שצריך. היא רואה שהאדם פרודוקטיבי בצורה הנכונה, היא רוצה להיכנס בו, במובן החיובי. והיא נכנסת בו יותר ויותר ויותר ויותר, והוא הופך להיות בן אדם יותר ויותר מוצלח, יותר ויותר חיוני, איך שאומרים היום, ממזר. כזה בן אדם כחץ מקשת. אבל כאשר הנשמה רואה שאין זריזות, ולחם עצלות לא תאכל, היא לא יכולה לסבול עצלנים,
כשהיא רואה שהאדם מושך למטה, שהגוף מושך למטה, לאפר, לאפוריות, לכלומניקיות, לאפס, לא למצוינות, לא לעשייה, לא להתקדמות, היא אומרת, הבנתי אותך, והיא לוקחת צעד אחורנית. ואז הבן אדם חי בווליום של צו. לאט לאט. והחיים לא זורמים, ושום דבר לא מתקדם. אז אם אנחנו רוצים באמת לבנות בית לנשמה, אנחנו צריכים לגרות את הנשמה שתרצה להיות בבית שלנו. איך מגרים אותה? בני אדם אוהבים דברים יפים. תפארת, יופי. אומר ישעיהו הנביא, היופי של האדם זה כשהוא גר בבית יפה. הנשמה רוצה להתחבר לבית טוב, לבית מסודר, לבית חיוני, לבית מתקדם. אז כאשר הנשמה רואה יופי, זה מושך אותה, זה מרתק אותה, והיא הולכת לשם. אוקיי, אז אנחנו ממש נהנה, יופי, אז אנחנו נעשה לנו כזה בית עם כל מיני כזה, וטפטים וזה, וכל מיני קשקושים, ואז הנשמה תרצה לבוא לבית שלנו? לא. על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על בית, על בית יפה? על מה אנחנו מתכוונים בית יפה, תפארת? על מה הכוונה? יופי שאנחנו מביטים על תמונה והתמונה מושכת את תשומת הלב שלנו, זה בא כתוצאה מזה שהצבעים רבים על העיניים שלנו. כשאנחנו רואים תמונה שהיא רק צבע אדום, הייתי פעם במוזיאון של תמונות וראיתי תמונה שכתוב עליה שיש, זה, לא יודע מה הייתה האומנות בזה, זה היה קו אדום על בד לבן. אז שאלו, מה זה הקו האדום על הבד הלבן? אז אמרתי, לא יודע, זה תמונה, קו אדום על בד לבן. הפכנו את התמונה, מה השם שנתן לה הצייר? קו אדום על בד לבן. לא ידעתי שיש לי כזו אומנות בפנים, לזהות את השם. אני צוחק. כל אחד מהאומנות שלו, כל אחד ומוציא את עצמו החוצה. אבל כשיש לך באמת רק קו אדום על בד לבן, אז אתה לא כל כך נמשך. אבל כשיש לך כמה וכמה צבעים, והצבעים הם במזג יפה, זה מושך את העין. אז כתוב בספרי פילוסופיה שמה מושך את העין, המשחק של הצבעים גורם לך מלחמה איפה לתת את התשומת שלך, לב שלך יותר, לכאן או לכאן, לצד הזה או לצד הזה, לצד הזה ולצד הזה ולצד הזה. והפילוסופים אומרים שבתוך הניסיון והמלחמה על העין שלך, כל הצבעים מתבטלים, כן, זה פילוסופי, כל הצבעים מתבטלים, ואז עובר דרך התמונה הצבע היולי שהוא למעלה מכל הצבעים, וזה מה שגורם לך יופי בתמונה הזאת. אתה מרותק. מה גורם לך להתקע באיזושהי תמונה ולהסתכל עליה בלי להפסיק? זה הריתוק שהצבעים משכו אותך, הימין והשמאל, החסד והגבורה, שני היבטים. כשאנחנו מדברים על זה שהנשמה תרגיש שהיא רוצה להיכנס לתוך בית, לא מספיק שהאדם יהיה מסודר ביום יום שלו ולא יהיה מבולבל, אלא הוא צריך גם להיות יפה, יפה בצורה כזאת שהוא מושך, יש בו משהו מסקרן. וחוץ מכבודכם, בבית המקדש היה שירותים, קוראים לזה בית כיסא של כבוד. הוא היה מתחת, במחילות, למטה הולכים. אומרת המשנה במסכת תמיד, הוא בית כיסא של כבוד היה שם. ומה היה כבודו? מצאו נעול, בידוע שיש שם אדם. מוריי ורבותיי, יש פה. יש פה לאדם. אני קורא לפה של האדם לפעמים מקום הכבוד שלו. כי מה שנכנס מפה יוצא אחר כך בבית הכבוד. ובית כיסא של כבוד היה שם. מצאו נעול, מצאו נעול, יודע לשמור את הפה שלו, בידוע שיש שם אדם. אתה יודע שיש שם אישיות מאחורה. מצאו פתוח, אז אתה יודע שיש שם מה? שירותים. אין שם אדם. ולענייננו, כשאתה רוצה לראות יופי של בן אדם, מה מקסים אותך האדם? הוא מקסים אותך במה שאתה אומר או במה שאתה לא אומר.
הוא מקסים אותך במה שאתה לא אומר יותר ממה שאתה אומר. הוא מקסים אותך באור החוזר שלו יותר מאשר באור הישר שלו. משום שכמה שהוא לא יגיד, זה יפה. אבל מה שהוא לא אמר, זה יפה מאוד. זה עוצמתי יותר. כשאתה רואה בן אדם שיודע לדבר בזמן, זה טוב. אבל כשאתה מוצא בן אדם שיודע לשתוק בזמן, מוריי ורבותיי, זה טוב מאוד. זה הרבה יותר כוחות נפש נצרכים לזה. אז יפה, אז אחרי שאנחנו מסודרים ואנחנו גם כן יפים בנפש, אז אנחנו צריכים לדעת במה אנחנו כאנשים מסודרים צריכים להתבונן כדי לגרום לנשמה לשרות בנו, כדי לבנות בית. אומרת התורה הקדושה, כי תבואו אל ארץ כנען ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. הקדוש ברוך הוא מבשר, תבואו לארץ ישראל, בבתים שלכם יהיה צרעת. ממש בשורה מרנינה, ממש משמח. ומה זה הצרעת הזאת שנצטרך אחר כך לשבור את הבית? אומר רש"י, על המקום באה התורה לבשר לנו בשורה טובה. כשתגיעו לארץ תצטרכו להרוס את הבתים שלכם כתוצאה מנגע צרעת, ואז תמצאו את המטמוניות שהטמינו שם האמורים הקדמוניים שגרו שם קודם, כי הם לא רצו שאתם תרוויחו את הכסף שלהם, אבל כתוצאה מזה שאתם תהרסו את הקירות אתם תגלו את המטמוניות שלהם. אתם יודעים מה הסוד שטמון בפסוק הזה? הסוד שטמון בפסוק הזה זה שכשאתם רוצים להכיר את הטוב הטמון בכם, את המטמוניות שבתוך ארץ אחוזתכם, בתוך גופכם, בתוך נשמתכם, אז אתם צריכים להתבונן, חברים יקרים, אתם תצטרכו להתבונן במה? תצטרכו להתבונן בנגע הצרעת שבארץ אחוזתכם. וכדי שאנחנו נבין את זה טוב, לאחרונה גילו על סוג מסוים של סרטן, שכשרוצים לזהות את התא הבעייתי, יש סרטנים, מוציאים מהם את הדם שלהם, עושים ממנו מה שעושים, זריקה. את הזריקה הזאת מזריקים פנימה, והיא צובעת בצבע כחול בדיוק את התא הבעייתי, ואז כשנלחמים בו, בתוצאה של הקרנות או כימותרפיה, לא משנה, כשנלחמים בו, נלחמים בדיוק רק בתא הבעייתי ולא בדבר אחר. כשאני קראתי את זה בפעם הראשונה, עמדתי עמום. הסרטן מגלה לך איפה אתה הבעייתי. אני רוצה לומר לכם שבעולם הזה הרע מגלה לנו איפה הטוב. הטוב הוא נעלם. הרע מגלה לנו איפה הטוב. מה הכוונה שהרע מגלה לנו איפה הטוב? כשאנחנו מתבוננים בתכונות השליליות שלנו, אז אנחנו יודעים איפה הטוב שלנו נמצא. אנחנו יודעים מה עלינו לתקן, מה עלינו לשפר, מה התיקון נשמתנו, בשביל מה באנו כאן לעולם. הרע מגלה לנו את זה, לא הטוב מגלה. הרע הוא בוטה יותר, הרע הוא חזק, הוא עוצמתי יותר. למה ויהי ערב ויהי בוקר? למה הלילה בא לפני היום? מדוע העיזים השחורות הולכות לפני העדר? מפני שזה הסדר בבריאה. אתה רוצה לזהות את היום, אתה צריך לשים חושך קודם. החושך כהה יותר, הוא צובע בצורה שמחה יותר את הטוב שבאחריו, את הטוב שאותו הוא מזהה אותו ומגלה. דווקא אנשים רעים יגלו לכם מי אתם. מי אתם, מה הטוב שיש בכם, הם ניצלו אתכם באותם נקודות שאתם טובים, ואתם אפילו לא ידעתם שיש בכם את הטוב הזה. אז אתם צועקים, הם נצלנים, הם עלוקות, הם נצלנים ועלוקות. הבעיה היא שאתם לא ידעתם שיש בכם בכלל טוב, ולולא היכולת שלהם למצוץ, אז אתם אף פעם לא הייתם עולים על הטוב הזה שיש בכם. הרע, החושך, מגלה את האור, מגלה את האור שבתוך האדם. ואז האדם, כמו שיודעים, יודע להתקדם. זה ביחס לאדם עם עצמו. אבל זה לא רק האדם עם עצמו, זה גם היחס לזולתו. כמו שאומר הבעל שם טוב, שהזולת הוא כמו ראי. אתה מסתכל על הזולת, ואז אתה יודע. אומר הפסוק, כנגע נראה לי בבית. מפרשים בעלי הסוג. כשנראה לך משהו בחוץ, אתה רואה אצל האחרים, אצל האנשים מסביב. אתה רואה משהו, כנגע, נראה לך, נראה לי משהו לא בסדר שם, משהו מאומם, משהו לא בטוח. בבית, תחזור חזרה הביתה,
אלא חיבור שבין הנשמה והגוף שלך, ותחפש את אותו הנגע, לא לחינם ראית אותו בחוץ. אנחנו מהערה של עצמנו מזהים את הטוב שלנו, אנחנו מהערה של זולתנו מזהים את הרע שבתוכנו, וזה עוזר לנו לבנות את הבית הפנימי שלנו. כעת אנחנו נעבור לפעולות בפועל. אחרי שלמדנו על מה לחשוב, למדנו על מה להביט, עכשיו אנחנו נדון מה לעשות. הגוף נקרא בית לנשמה, וצריך שיהיה שלום בית בין הנשמה שלנו לבין הגוף שלנו. איך עושים שלום ביניהם? מורי ורבותיי, כל שלום מצריך פשרה. מישהו צריך לסגת. בנושא שלנו, הנשמה נוסגת קצת מהרוחניות שלה, וגם הגוף צריך לסגת, אבל הנסיגה של הגוף זה נסיקה, הוא צריך לעלות קצת, הוא צריך לעלות לכיוון הנשמה, הוא צריך להאמין קצת ברוחניות, הוא צריך להתעסק בעניינים של קודש, הוא לא יכול להתעסק רק בעניינים של חול. איך עושים את זה? חייב להיות איזון גופני ואיזון נפשי, כדי שהנשמה תוכל לשרות בתוכנו. מהו האיזון הגופני? אויבי איש, אומרת הגמרא בסוטה ובסנהדרין, אויבי איש אנשי ביתו. מי שעסוק כל הזמן בגוף שלו, והגוף שלי והגוף שלי והגוף שלי והגוף שלי, האדם הזה, שמה נמצאים האויבים שלו. אתה עסוק יותר מדי בחומריות, שם נמצא האויב הגדול שלך, שאתה לא מצליח לעלות כלפי מעלה. צריך לשחרר קצת את הגוף, אני אסביר במה. ונקודה שנייה, אויבי איש. איש, על פי הקבלה והסוד, זה הולך על המידות. אויבי איש, אנשי ביתו. תפסיק להתעסק במידות, ברגשות שלך, בוקר, ערב וצהריים. תכניס קצת שכל בתוך הקודקוד. לא רק מה אני מרגיש, זה מרגיש לי, זה לא מרגיש לי, זה מדבר אליי, זה לא מדבר אליי, זה בא לי, זה לא בא לי, זה נראה לי, זה לא נראה לי, זה מתחשק לי, זה לא מתחשק לי. יש אנשים שמהבוקר עד הערב, מהשערה הראשונה שעל הראש עד הציפורן שברגל, הם רק עם רגשות. אתה לא בונה את עצמך לשום מקום, אתה לא נוסע לשום מקום, אתה לא יכול לבנות בית לנשמה. הנשמה אוהבת שכל, הנשמה אוהבת חוכמה, הנשמה אוהבת רוחניות, הנשמה לא מדבר אליה הבא לי. אז כשאנחנו רוצים לחבר בין הנפש לבין הגוף ולעשות ביניהם שלום בית, אז מעבר לזה שזה צריך להיות תנועה שאנחנו לא מטפחים את הגוף כל כך, צריך שיהיה לנו גם את התנועה בנפש, אנחנו לא מטפחים את הרגשות שלנו כל כך. הרגש מה שיש, יש, אבל אל תחיה איתו כמצפן. הוא לא יכול להיות מצפן אם אתה רוצה לחבר את הנשמה שלך כמו שצריך. ולכן אתם תראו שהאנשים המוצלחים לאורך ימים, זה אותם אנשים שהם מוח שליט על הלב. זה א' ב'. אוקיי. איך לא מטפחים את הגוף? בואו נתעמק רגע. העובר, כשהוא נמצא ברחם של אמא, הוא נקרא נשמה. כשהוא יצא החוצה, הוא נקרא גוף. איפה זה רמוז? האריזל כותב את זה בליקוטי תורה. כתוב בפסוק, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. איש וביתו באו, אומר האריזל, איש וביתו באו, זה הוולד כשהוא נולד. איש, בשר. וביתו פנימי זה הנשמה, באו לעולם הזה, באתי לעולם. אז מתי באתי לעולם? בשעת הלידה האדם בא לעולם, אז הוא נוצר, אז הוא מתגשם, יוצא פה למטה. אז אם ככה, מה ההבדל? הרי העובר דקה לפני שהוא יצא, הוא גם היה גוף שלם. והעובר דקה אחרי שהוא יצא, הוא גם כן גוף שלם. אפשר לומר שלא נוסף בו כלום, אפילו קצת מהציפורן לא. דקה לפני שהוא יצא, אין הבדל. אבל מה כן ההבדל? ההבדל הוא זה שכשהוא עובר, הפה שלו סתום, והמעיים שלו לא עובדות, והוא לא מוציא הפרשות. הוא לא מכניס והוא לא מוציא. אחרי שהוא יצא, הוא מכניס ומוציא.
מה זה אומר ברוחניות? זה אומר שככל שאתה יותר נשמה, אתה פחות מתעסק עם הפה. דיברתי קודם על בית כיסא של כבוד. זה היה משל רוחני לפה. אבל יש גם כן בית כברות של כבוד. הרי כל הסיבה שהאדם מאריך ימים ומקצר ימים, זה כתוצאה מזה שהוא אוכל יותר או פחות. ישנו זן מסוים של גמלים שחי 80 שנה. יותר מרוב בני האדם. וכשבדקו מה הסיבה שהוא חי כל כך הרבה זמן, כי הוא אוכל פחות. חברים, אל תשלו את עצמכם. מי שאוכל פחות יש לו סיכוי לחיות יותר. מי שאוכל יותר יש לו סיכוי לחיות פחות. זה חוק טבע. משום שהגוף והנשמה זה אור וכלי. אור וכלי, הגוף זה כלי, הנשמה זה אור, וצריך יחסיות ביניהם. אתה אוכל יותר מהגובה של הכלי, אתה גומר את הכלי, אין מה לעשות, זה עובדה בשטח. והאדם צריך לדעת לאזן את עצמו, אז זה העובר. העובר הוא נשמה מפני שהוא לא מכניס דרך הפה כלום. ואילו העובר, הוולד, אחרי שהוא יצא, הוא מכניס מהפה, הוא גם כן מוציא אחר כך. כל ההכנסה הזאת היא סכנת חיים. ככל שהאדם יכניס פחות, הוא מתקרב לנשמה שלו יותר. הוא חוזר להיות עוברי יותר, נקי יותר, טהור יותר, קדוש יותר. אז כשאנחנו מדברים על לבנות בית למשכן של הנשמה, כיוון שהנשמה היא כל כך רוחנית, אז חבר'ה, עדין, עדין. לא פיצה כל יום, לא זה, לא כל ה, איך אומרים, כל הקשקושים שמשאירים אותנו כבדים עם הרבה עשן במוח שאנחנו רוצים רק ללכת לישון. זה לא מקדם את הנשמה לשום מקום. ההשקעה צריכה להיות בבית הרוחני יותר מאשר בבית הגשמי. צריך בית גשמי, אבל ככל שאתה משקיע יותר בבית הרוחני שלך, יש יותר סיכוי שהנשמה תרצה יותר להתגלות בך, ולהתגלות בך ביתר שאת, ביתר עוז. ועוד נקודה שהיא מאוד חשובה והיא רמוזה בתורה. התורה אומרת, ובתי החצרים, בתי, ובתי החצרים, הבית שיש חצר סביבו, אשר אין להם חומה, שלחצר אין חומה אלא היא פתוחה, גאולה תהיה לו. אומרים בעלי הקבלה והסוד, כשיש לך בית ויש לו חצר ולחצר אין גדר, אז שם נמצאת גאולה. תשמעו, את הבית שלכם תשימו עם גדר וגם עם מוקד, ביטחון, הכל בסדר. אבל ברובד הרוחני של הדברים אנחנו צריכים לדעת שכשאנחנו רוצים לבנות בית ושאנחנו רוצים שהבית הזה יהיה בית משכן לנשמה, חייבים לתת את האופציה לנשמה שהיא תרגיש אשר אין להם חומה. אתם יודעים מה סנוי הכי הרבה על הנשמה? החומה, הסגירות, החוסר מרחביות, החוסר התייחסות לזה שיש עולם גדול ויש הצלחה גדולה ושיש הרבה דרכים למקום. מי הוא האדם המיואש, אתם יודעים? בכלל בעולם. זה האדם שהנשמה לא מהירה בו. אבל מי הוא המיואש בשטח? מה קורה לו? מה עובר עליו? מה עובר לו בראש? האדם המיואש שאומר, אין מה לעשות, הכל סגור, הכל סגור, הכל סגור. והתורה עומדת מהצד ומחייכת, הרבה דרכים למקום. אם אתה רוצה שהנשמה שלך תוכל להתגלות בך ואתה תצליח בחיים שלך, אתה צריך להאמין שיש מלא אופציות, מלא מלא, אלה שאני יודע, ועוד יותר מאלה שאני יודע, אלה שאני לא יודע. והאדם אם הוא חי עם זה, הוא יכול להתקדם לאן שהוא. אבל אם הוא לא מתקדם לאן שהוא, אבל אם הוא לא חי עם זה, הוא לא יתקדם לשום מקום. ומילה אחרונה לקטע הראשון של השיעור, חיבור בין הנשמה לגוף, סור מרע, מהו הדבר הכי נחוץ לסור מרע בחיבור שבין נשמה לגוף בבניית בית לנשמה? הנושא הכי חשוב זה הנושא של ההקפדה והכעס. שימו לב טוב. הנשמה בלב אחי קשה לה להיכנס לגוף. הגוף בלב אחי קשה לו להכיל את הנשמה. בוא לא נקשה עליו יותר. כשיש בן אדם, בוא נקרא לו מופנם, סגור, קשה לו להיפתח. והוא עומד לפנינו. ואנחנו רוצים שהוא כן יהיה משוחרר ושהוא כן ייפתח ושהוא כן יספר, מה אנחנו צריכים לעשות? לדובב אותו. מה קורה אם פתאום מוצאים ממחטה ומקנח את האף ב, איך אומרים, בחוסר דרך ארץ? אז אם אנחנו נבוא ונגיד לו, זה לא יפה ככה ליד אנשים,
סגרנו אותו, הפסדנו את הכל. הוא לא ייפתח, גמרנו, סגרנו. הוא היה, הוא ניסה כמו פרח. פרח שניסה להיפתח, נתנו צעקה, הפרח נשאר, סגר את עצמו, שלום. עכשיו תחכה 8 שנים לפתיחה הבאה. כשאתה רוצה לעזור לנשמה להיכנס לתוך הגוף, ושלא יהיה ניתוק הזה, ושיבנה כאן בית, אתה חייב להבין שכל כעס וכל ביקורת וכל הקפדה יבריחו את הנשמה לזמן ארוך מלנסות להיכנס, משום שהדבר שהכי שנוי עליה זה הכעס וההקפדה. למה? משום שהכעס וההקפדה הם הסמל הכי גבוה בעולמה של חסידות לישות וגאווה. למה אתה כועס? כי אתה מלא גאווה, אתה כלי מלא גאווה, לכן אתה כועס, עשו לי, הרביצו לי, הרגישו לי, לא מרגיש לי, לא בא לי, לא... זה אני שלך בוער כמו אש. הנשמה לא יכולה להיכנס לגוף שהוא אני, חתיכת אני כזה, היא לא מסוגלת לזה, זה פשוט לא שייך לה. אז אם אנחנו רוצים לעזור לנשמה להתחבר לתוך הגוף, אנחנו צריכים לעזור לה באמצעות זה שאנחנו נהיה נינוחים, שקטים, רגועים ולא כעסנים. משום שככל שאנחנו נהיה כעסנים יותר, אז היא תרחק מאיתנו יותר, היא לא תתקדם לשום מקום. אז עד כאן דיברנו על הסור מרע, איך לבנות בית בסור מרע, נעשה סיכום אחר כך, אבל קודם כל בסור מרע, עכשיו בבעשה טוב. במצוות נר חנוכה וגם במצוות נר שבת קודש, אנחנו אומרים נר איש וביתו. אם אתה רוצה לחבר את הבית שלך, אתה רוצה לחבר את הנשמה ואת הגוף, את הרוחני ואת הגשמי, שחיבור של רוחני וגשמי זה חיבור, זה נקרא באנציקלופדיה העברית, יש ערך שנקרא הבעיה הפסיכופיזית. פסיכופיזית, לחבר בין הפסיכו לפיזי, בין הגשמי ובין הרוחני. בתורה זה נקרא הבעיה המפליא לעשות, רופא כל בשר ומפליא לעשות, לחבר בין הגשמי והרוחני. זה פלא, זה לא דבר טבעי שגשמי ורוחני יתחברו זה עם זה. אז כשאתה רוצה לחבר אותם זה בזה, אומרת התורה, מילת המפתח, הצופן, נר. נר השם, נשמת אדם. נר איש וביתו. אתה רוצה שייכנס לבית, תהיה נר. הנר, השורש של האש, נמצא תחת גלגל הירח. ולכן גם כשאנחנו הופכים את הנר, האש עולה כלפי מעלה. כשאנחנו רוצים להתחבר, שהנשמה שלנו תתחבר בין נשמה לבין גוף, שיהיה חיבור טוב, אנחנו צריכים לחזור אל הלמעלה. לחזור אל הלמעלה זה לחזור אל השורשים. כמו שאומר הכתוב בפרשת האזינו, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. אנחנו חייבים לשאול מהו העבר שלנו, אנחנו חייבים לשאול מה היה החוכמה העתיקה של אבותינו, מה נאמר בימים ההם ובזמן הזה. זאת אומרת, אנחנו חייבים להתחבר אל הדברים הקודמים, אל הדברים השייכים לנו קודם. ואז כאשר אנחנו מתחברים אל הדברים האלה של פעם, אנחנו מגיעים ליופי הנשמתי, היופי האמיתי, כי תפארת אדם לשבת בית, שאמר ישעיהו הנביא קודם, היופי האמיתי נמצא בדבר שנעשה פעם, דבר שנהיה פעם, דבר שהוא חזק, עתיק, עוצמתי. לא לחינם הדברים או הכלים, תראו רעיתים שעשו אותם פעם, תראו כמה הם חזקים, כיסאות שעשו פעם, כמה הם חזקים. היום בונים אותם מלכתחילה באופן כזה שהם ילכו ויובדו מהר מאוד. נחזור חזרה לעלייה של הנר. אנחנו רוצים לעלות למעלה. ריבונו של עולם, רצוננו לעלות במעלות רוחניות, אבל אין אנחנו יודעים איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו יוצרים את זה. אומרת התורה סוד, בית, שני בתים, עיר, שכונה, בית עשוי מאבנים. אבנים נקראות בקבלה, בספר יצירה, אותיות. ככל שיש בתוך האדם יותר אותיות, אז הוא יותר משכן לשכינה. שימו לב טוב, אותיות זה אותיות המחשבה, אותיות הדיבור, אותיות השמיעה, אותיות הראייה. אבל
אותיות השמיעה זה אותיות מעוקלות שעברו מערכת עיכול, ואילו אותיות הראייה זה אותיות שקשה מאוד לעכל אותם. ולכן בן אדם שימלא את עצמו באותיות הראייה באמצעות ראייה של סרטים, הוא יהפוך להיות בן אדם לא משכן לנשמה, משום שהנשמה לא מצליחה לבטות את עצמה באמצעות אותיות הראייה שהן לא מתפרקות החוצה. מי הוא האדם שהנשמה שורה ביותר והכישרון מתגלה ביותר? האדם שיש לו יותר אותיות. עשו מחקרים, ילד מוכשר וילד לא מוכשר, ילד מפותח וילד לא מפותח. כמה מושגים לומד ילד לא מפותח בשנה? נגיד ילד בן 5. כמה מושגים הוא לומד בשנה ילד לא מפותח? כמה? 2,000. 2,000 מושגים. כמה מושגים לומד ילד מפותח? 12,000-13,000 מושגים בשנה. ככל שנכנסים אצל האדם יותר אותיות, יש לו יותר יכולת לגלות את כישרונו. ישנם ילדים שבפוטנציאל שלהם, יש להם פוטנציאל אדיר, אבל אין להם אותיות. אז מה הם עושים במקום? מרביצים. כי הם לא יודעים לגלות את הפוטנציאל שלהם באמצעות חשיבה ודיבור מובנים, אז הם צריכים להתבטא באמצעות ידיים. וכיוצא בזה דוגמאות נוספות. ילד שלא מצליח לממש את הכישרון שלו זה כי חסר לו מושגים. בגיל הרך, בגיל הצעיר, אנחנו צריכים למלות את הילדים שלנו במושגים עד אינסוף. ואז המוח שלהם יהיה קשיר לבשל את הדברים בהמשך ולהפוך להיות מוצלח. למה? מכיוון שעשינו כלי שתוכל הנשמה להתגלות בו ביתר שאת, ביתר עוז. אז אם אתם שואלים אותי איך מעלים את האדם למעלה, איך הוא הופך להיות נר, השם, נשמת אדם, חיבור נשמה וגוף כמו שצריך, להיות בן אדם מוצלח ולהיות בן אדם שמצליח לממש את עצמו פה בעולם, עם הרבה מאוד מושגים. הרבה, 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 הרבה מאוד. הרבה שמע, הרבה קריאה, הרבה אותיות. התורה טוענת שזה יסוד החינוך. זה הדבר שמביא אותנו להתקדם הלאה. איך עולים למעלה? שלב שלישי, דיברנו נר, דיברנו אותיות. שלב שלישי, להעריך חוכמה. אומר התנה, מסכת אבות, יהי ביתך בית ועד לחכמים. מה פירוש? שכשהחכמים ירצו להתאסף, תן להם את הסלון של הבית שלך לאספה. זה הפשט המילולי. יהי ביתך בית ועד לחכמים, יכול להיות שאתה בעצמך לא כזה חכם. יכול להיות שאין לך גם כן ישבן יותר מדי ללמוד. יכול להיות שאין לך כוח יותר מדי ללמוד. אבל אם אתה מעריך חוכמה וביתך ועד לחכמים, אתה מעריך ספר, אתה מעריך ספרות, אתה מעריך אנשים חכמים, אתה מכבד אותם, אתה עולה מעלה מעלה. הנשמה שבך מרגישה שיש לה מקום צמר גפן אצלך בבית, זה טוב לה אצלה, משום שהנשמה אוהבת חוכמה. וכשאתה אוהד את החוכמה, אז היא מרגישה שהיא אוהדת אותך, וכשהיא אוהדת אותך היא מגלה את עצמה אליך ביתר שאת, ביתר עוז. עוד שלב, לא רק חוכמה. מוריי ורבותיי, חוכמה בלי להט לא שווה הרבה. חוכמה בלי אש פנימית, עם רצון, עם דחף, עם מנוע פנימי, לא מקדמת את האדם לשום מקום. אני חוזר חזרה לפרק הנפלא של אשת חיל. לא תירא לביתה משלג. למה? כי כל ביתה לבוש שנים. שנים זה הולך על צמר, וזה הולך על צמר אדום. צמר צבוע בצבע אדום נקרא חוט שני, שני. הלחם, לא תירה לביתה משלג, היא לא מפחדת אף פעם שהבית שלה יהיה קר כמו קרח, כמו שלג. למה? מפני שכל ביתה לבוש שנים. בבית הולך צבע אדום, צבע של אש, צבע של חום, וזה מה שמקדם את הבית. אני רוצה לומר שהנשמה, היא מתחברת דווקא לאותם אנשים, מתחברת טוב דווקא לאותם אנשים, שכשהם עושים משהו,
הם עושים אותו כבר, איך אומרים, מכל הלב, עם כל הנשמה ועם להט. שם היא מתחברת אליהם ביתר שאת, היא מתגלה את עצמה יותר. הכישרון מתגלה אצל בני אדם כאלה יותר מאשר אצל בני אדם שהם כפויים כמו קרח. מה הרווח של האדם שיש לו להט וחום בדברים שהוא עושה? איזה רווח יש לו? איזה תועלת הוא מקבל? אז אומר את זה הפסוק בספר שמות, בנוגפו את מצרים ואת בתינו הציל. אנחנו זוכרים את זה לקדוש ברוך הוא, שהוא נגף את המצרים, אבל את הבתים שלנו הוא הציל. כל בכור מת, אצל המצרים, אצל היהודים לא. מה היה הסיבה? תזכרו בבקשה. מה הייתה הסיבה שהקדוש ברוך הוא דילג על הבתים שלנו? מה היה הטריגר שעשה את זה? כי היה דם על המשקוף. מה זה דם? להט, אש, חיות. היה עוצמה של חום, מזה את בתינו הציל. מכאן למדו בעלי המוסר יסוד נפלא. איך אומר העולם? מי שלא עושה לא טועה. מי שעושה טועה, נכון? זאת אומרת, מי שעושה יש לו לכאורה איזושהי נקודת חולשה, אני יכול לטעות. מי שלא עושה יש לו איזושהי נקודת, איך אומרים? אני לא טעיתי, לפחות לא טעיתי. בא הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב את אלה שעושים. אני אוהב את אלה שעושים עם להט. אם יש מישהו שעשה פעולה מסוימת עם חיות, אם יש מישהו שעשה פעולה מסוימת עם דם ליבו, אני מבטיח לו שגם כאשר יבוא נגף ומשחית כתוצאה ממשהו לא טוב שהוא עשה, הוא טעה, את בתינו הציל. השם ידלג, השם יחפר. היה פעם מחנך אחד שהיה צעיר, הוא עשה טעות איומה, וכתוצאה מהטעות הזאת איזה ילד נזרק מהמוסד, אבל הזריקה מאותו מוסד אמרה שהוא נזרק, איך אומרים, דמו ודם זרעיותיו, גם הוא וגם ילדיו וגם צאצאיו הלכו, כמו שאומרים. והוא כל כך כאב את העניין זה שהוא הלך לאותו רב שאמר לו תתעסק בחינוך, ובא להחזיר לו את המפתחות ואמר אני לא מתאים לזה יותר, לא שייך לי, תראה מה עשיתי, תעיד. אמר לו הרב תמשיך. אמר לו אבל הרב, אומרים שהנגר דורך על נסורת, והזגג דורך על זכוכיות, והמחנך דורך על נשמות, ואני מרגיש שדרכתי, אני לא יכול להמשיך. אומר לו הרב שלו, אז מי אתה רוצה שיעסוק בזה? מי שלא מפחד לדרוך על נשמות? זה בדיוק הנקודה. אף אחד לא מבטיח לנו שאנחנו לא נטעה בחיים אם אנחנו נעשה, אלא אדרבה, מובטח לנו שאנחנו נטעה. אבל הקדוש ברוך הוא מהצד השני מבטיח זה שאם אתם תעשו ותעשו בלעת, אז יוותרו לכם מן השמיים על הטעויות שלכם. יהיה לכם את בתינו הציל. הקדוש ברוך הוא ידלג לכם על אותם טעויות ולא יתחשב בחיסרון שאתם עשיתם. עכשיו אני רוצה להתייחס למשהו פרקטי בחיבור של בין נשמה וגוף בתוך הבית. מה ההבדל בין אדם לבהמה? באכילה שלהם. האדם אוכל ארוחות מסודרות, אמור לאכול ארוחות מסודרות, בוקר, צהריים, ערב, או בוקר וערב, כל אחד לפי הרגלים שלו. ההבדל בין האדם לבהמה והחיה בעיקר זה שהחיה טורפת. מה ההבדל בין טרף לאוכל? אוכל יש לו זמן, הוא הולך גם לפי המצב של המעיים. טרף לא עובד לפי זה. מה קורה כשהאריה פתאום מגלה טרף נוסף? אז אין לו ברירה, הוא צריך לטרוף אותו. אין ברירה, כי אני צריך למלות את עצמי, עכשיו יש לי הזדמנות, אז אני טורף. אם הבנו נכון, אז קודם כל יש פה מוסר לכל אלה שהרוחות שלהם לא מסודרות, שאיך קוראים להם? חיות. הם טורפים, מזון.
לא לפי סדר והדרגה. אבל מצד שני אנחנו עומדים ושואלים, הזכרנו כבר פעמיים את הפרק הזה ועכשיו בפעם שלישית, את הפרק של אשת חיל, שם כתוב, ותיתן טרף לביתה. שלמה המלך משבח את האישה היהודיה שהיא מביאה טרף הביתה. אבל טרף זה משהו בהמי. טרף זה משהו חייתי. טרף זה כשאין סדר ואין הדרגה. מה זה ותיתן טרף לביתה? אז כתוב בקבלה וחסידות שכאן מדברים על העבודה של חיבור בין הנפש לבין הגוף, בית. לחבר את החיבור הזה. החיבור הזה הוא חיבור, כמו שהזכרתי קודם, הוא חיבור קשה. לא רק שהוא חיבור קשה, הוא חיבור לא טבעי. זה לא חיבור שזורם, זה לא חיבור שקורה לבד אם אנחנו לא עמלים עליו. לכן מוריי ורבותיי, כשבאה הזדמנות נאותה לחבר בין הנפש לבין הגוף, אנחנו חייבים לקום ולטרוף. לא לקום ולטרוף בארוחות שבאמצע היום, זה לא. אבל כשיש הזדמנות, עיתוי, יש איזשהו אור מסוים שירד לעולם, שאנחנו יכולים עכשיו לחבר בנשמה לגוף, אנחנו עושים את זה. איך קורה לזה התנה במסכת אבות? אל תאמר לך שאפנה אשנה, שמה לא תיפנה. אתה צריך לעשות משהו, תחטוף, תעשה את זה על הרגע. אל תבוא תגיד אני אעשה את זה אחרי זמן. שמה לא תיפנה, ואם בתורה כתוב שמה לא תיפנה, אז אני אומר לכם, ודאי לא תיפנה. כמה פעמים קרה לכם דברים שהייתם צריכים לעשות באותו רגע, ואמרתם לא נעשה אותם באותו רגע, נעשה אותם מאוחר יותר, ולעולם לא עשיתם אותם יותר. כי לכל דבר יש את העיתוי שלו, את המזל שלו, את הזמן של הטרף שאתה צריך לטרוף אותו. רוב בני האדם המוצלחים, אמר את זה החתם סופר בסגנונו, גאון זה גאון שנעשה גאון בחמש דקות. כולם נהנו מהוורד שלו, זה מתאים ל-2022. אז הוא אמר להם, אני מתכוון שהגאון האמיתי נעשה גאון בגלל שהוא חטף חמש דקות כאן וחמש דקות שם. הוא התמיד בלימודים בכל מיני רגעים שהאנשים מזלזלים וזורקים אותם לפח, רגע פה, רגע שם, דפדופים פה ואיך אומרים, גלישות שם, ואיך קוראים לזה, נו, שעושים ככה, ככה. כאילו זה, כל הזה, ופה ואיבד את החיים שלו על כלום. חדשות. חדשות שמחר הם ישנות כבר. איבד את הכל. אז מתי האדם הופך להיות משהו, הופך להיות ממצא את נשמתו? חבר'ה, אני אומר לכם משהו, ואני אומר לכם את זה מכירות ליבי. אל תחשבו שיום אחד יהיה לכם זמן באמת לשבת וללמוד ולעשות את כל האובי שאתם רוצים לעשות. בתי הקברות מלאים באנשים שחלמו שזה יקרה. החוכמה היא זה לחטוף עכשיו. איי אלמה, כבי אילול אדמיה, העולם הזה דומה לחתונה, חטוף ואכול חטוף ושתי. הטרף זה חטיפה. יש פעמים שלא טוב לחטוף, אבל בענייני חיבור הנשמה לגוף, תפוס פה, תפוס שם, תראה בסוף שאתה יצאת המורווח. מה שתפסת, תפסת. יש צוללנים שמורידים אותם לכל מיני אזורי אלמוגים שהם יתפסו, חוסכים את המסכה ואת הזה, הם גם כן נגמרים מהר יותר מסכנים הצוללנים האלה, מחובר להם לרגל משקולת קשה, מורידים אותם, הם יורדים למטה במהירות, במהירות, הם סותמים את האף, תופסים מה ש... תופסים, קטק, מושכים את החוט, והמנוף מעלה אותם למעלה. מעלה אותם למעלה, מה מצאתם? מקבלים אחוזים ממה שהם אספו, מהפנינים שהם אספו. למה הם מתים מהר? משום שהמשחק הזה של הרבה זמן לעצור את הנשימה, זה לא בריא כל כך לגוף, הוא גומר את המוח. אבל הנקודה זה הלחטוף. הלחטוף. מהר, מה שיש? אתה, לא, לא, זה לא. לא, אני, איך קוראים לאלה? הפרפקציוניזם. אני, לא, אני, לא, זה לא, זה. זה לא הפנינה שאני מחפש, זה לא זה. מותק הנשמה יוצאת לך כבר. אם אתה לא אוסף, ואם אתה לא חוטף, אתה תישאר פה למטה, לא יהיה מי שימשוך בחוט ויעלה אותך למעלה. אתה צריך בעיתוי הנכון, ברגע הנכון, לטרוף ולעלות. כל דבר שהוא מחבר את הנשמה ואת הגוף. דרך אגב, אותם אנשים שעושים את זה, למה הם עושים את זה? כי אין להם מה לאכול.
הם רוצים לחבר את הנשמה והגוף שלהם, וזה הדרך היחידה שיש להם. אז תמיד שבן אדם מחבר את הנשמה והגוף, זה באופן של טריפה, ואנחנו לא צריכים להיבעל מזה, אנחנו צריכים פשוט להמתין, וכשאנחנו רואים שיש הזדמנות, לחטוף אותה, לא לתת להזדמנות לברוח. תל אביב מלאה בכלבים. 35,000 כלבים בתל אביב. השתבח שמה. אומרת התורה, ולא תשים דמים בביתך. לומדים מזה חז"ל, שלא תגדל כלב רע. בא פעם מישהו שאל אותי, הרב, יש כלב טוב על פי התורה? אמרת לו, תשמע, לא ראיתי את המילה כלב טוב בתורה, אבל ראיתי כלב רע. אז מזה אני מבין שיש כלב טוב. אם יש כלב רע, אז יש גם כלב טוב. באמת, מה זה כלב טוב, כלב רע, על פי הקבלה והסוד? לא על פי הפשט, כלב רע זה נושך, כלב טוב, אני יודע שהוא נאמן לבעליו, אבל על פי הקבלה והסוד, הכלב, יש לו רגש, כולו לב. מה זה כלב רע? שהרגס שלו מפותח רק לעצמו. הוא מרגיש את עצמו יופי. מה זה כלב טוב? שהוא לא שקוע בעצמו, אלא הוא שקוע באחרים. כלב רע שקוע ברחמים עצמיים שלו, וכלב טוב שקוע בלעשות טוב למישהו אחר, כמו שמספר את הגמרא בירושלמי, שהיה פעם איזה אדם שהלך עם הקד חלב, זה היה המימיות של פעם, והוא באמצע הדרך הלך לנוח, וכשהוא ישן בא נחש לשתות מהחלב, והוא יקיא קצת מהארץ שלו פנימה. כשהוא התעורר ורצה לשתות, הכלב שלו כל כך התעצבן, אל תשתה, הוא רוצה להגיד לו, אל תשתה, אז הוא משתולל וזהו, הוא לא שומע לו, הוא בא לשתות, אז הכלב התנפל על הקד חלב הזה ושתה אותו בעצמו ומת. ואז לקחו את הכלב הזה לבדיקה וטרינרית, אל תחשבו שאנחנו הכי גדולים, גם הם ידעו לעשות את זה. בדקו את הבשר שלו בבדיקות שונות וגילו שיש בו הרס, ואז הבעלים הבין שהכלב הציל את החיים שלו. אז הוא חפר לו קבר יפה, הכניס אותו באדמה ועשה לו מצבה, ועל המצבה הוא כתב, פה נטמן נפש הכלב. ואם זה כתוב בירושלמי, כנראה שיש בזה מקור. זאת אומרת, זה דבר, זה לא סתם סיפור. זה כלב טוב, שהוא חושב עליך והוא מוכן למות בשבילך. הלכתי פעם בקופת חולים, במרפאה, ועומד איזשהו אחד תימני ככה עם זקן, ליד חדר החיות, ואני מסתכל עליו, כל הידיים שלו מסכן. נשיכות, חבל לכם על הזמן. אני שואל אותו, מי היי מורי? אז הוא אומר לי, יש לו כלב בחצר. הוא אומר, ואני שוחט. הרי כל תימני זה שוחט, מועל, אתם יודעים, סופר, סתם. אז הוא אומר, אני שוחט. אני שחטתי עוף, קצת דם ירד לי על הידיים. הכלב שלו השתגע לחלוטין מהריח של הדם, התחיל לנשוח אותו, השתולל עליו, אומר אני בכל מנסה להדוף אותו, לא הולך, עד שהסכין לא נתקעה בו וגמרה אותו, סכין של השחיטה, אז אני חששתי לחיים, אבל מתי הוא הצליח לנשוח אותו נשיכות קשות. זה כלב רע, הוא חושב על עצמו, חושב על הדם שלו. עכשיו, הכלבים האלה זה כלבים, איך אומרים, בעלי חיים, אבל מהבעלי חיים אנחנו לומדים אלינו, מפני שחז"ל אומרים, כי את העולם נתן בליבם, בתוכנו יש כלבים גם כן. הכלב הטוב והכלב הרע נמצא בתוך הנשמה שלנו. ואנחנו צריכים לדעת להוציא את הכלב הטוב מתוכנו ולא את הכלב הרע. זה אדם כזה שהוא, ולא תשים דמים בביתך. אתה אכפת לך מרגש מה שקורה אצל הזולת, ולא רק מה שקורה אצל עצמך. וכשאנחנו מדברים על בחינה של טוב, זה טוב כזה שאתה תמיד מחפש לעזור, לתת לזולת. אנחנו חיים כאן בעולם הזה בכוח הנתינה שלנו למקבלים שמקבלים מאיתנו. אין לנו שום זכות קיום, אלא רק בכוח זה שאנחנו נותנים לאנשים שהם מקבלים מאיתנו. כשבני ישראל ירדו למצרים, אז כתוב, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, איש וביתו באו, הזכרתי את הפסוק הזה קודם, איש וביתו, אומרים חז"ל, מי שרוצה ברכה צריך להיות בתנועה של משפיע ומקבל. או שזה במערכת נישואים, או שזה בכלל בתנועה כללית יותר, של משפיע ומקבל בחיים, זאת אומרת, אתה עסוק בלתת. כי כל הברכה שאתה מקבל
בחיים שלך זה בזכות המקבל. אומרת הגמרא במסכת בבא מציע, לעולם יהיה האדם זהיר בכבוד אשתו שאין הברכה בתוך ביתו, אין הברכה מצויה בתוך ביתו, אלא בשביל אשתו. מה הפירוש? בשביל מי שאתה, בגלל המקבל שמקבל ממך. אשתו זה סימבוליות של משהו. כל אחד שמקבל ממישהו, אז כל אחד שמשפיע על מישהו, זה הערוץ הברכה שלו, זה הערוץ ההשפעה שהוא מקבל מלמעלה. ולכן אומר התנא במסכת אבות, יהי ביתך פתוח לרווחה, ויהיו עניים בני ביתך. אתה יודע למה אתה חי פה בעולם? יותר משבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. החיים שלנו באים בזכות העזרה שאנחנו נותנים למסכנים, העזרה שאנחנו נותנים לאנשים שצריכים אותנו, זה א' ב'. והנקודה האחרונה בוועשה טוב, אם אנחנו רוצים לחבר את הבית שלנו בין הנשמה לגוף, אז בבקשה, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. אנחנו צריכים להיות אנשים שמחים, אנחנו צריכים להיות אנשים ששרים, אנחנו צריכים להיות אנשים שמתחברים לתנועה של שמחה. אתם יודעים למה? משום שזה עובד ככה. למה בן אדם בא לחטאים? אומר האדמור הזקן בספר התניא, כשהאדם עצוב לו מדי והעצב מתחזק יותר ויותר ויותר, נפש האדם לא בנויה להיות בעצב, היא לא מסוגלת, ומכיוון שהיא לא מסוגלת, היא פורקת את זה באמצעות עבירה שעושה לה כמה רגעים של פסק זמן, ואיך קוראים לזה? עושר, רגעים של עושר, ועוד, איך זה השוקולדים האלה, איך נקראים? כן, כן, כל מיני, הוא פותר את הבעיה שלו, הוא פותר את הבעיה שלו בכל מיני הנאות כאלה ואחרות לכמה שניות, וככה הוא מתקדם בחיים שלו. מוריי ורבותיי, כשבן אדם רוצה להשתחרר מעבירות, א' ב' של שחרור מעבירות זה להיות בשמחה. רק בשמחה, מפני שכשבן אדם בשמחה אין לו שום סיבה ליפול בעבירה. הנפילה בעבירה באה כתוצאה מעצב ויגון שהאדם כבר לא יכול להכיל אותו, אז הוא פורק אותו באמצעות העבירות. ולכן זה מאוד מאוד משמעותי מזמור שיר חנוכת הבית. אתה רוצה שיהיה חיבור בין הנשמה לגוף שלך, חיבור כמו שצריך, אתה חייב להיות בתנועה של שמחה. ובמעשה פרק למד בתהילים, וכשאנחנו קוראים את פרשת המעשר בתורה, כתוב ושמחת אתה וביתך. מי זה אתה? זה הנשמה. מי זה ביתך? זה הגוף. אין מצב שתעשה שמחה רק לנשמה, ואין מצב שתעשה שמחה רק לגוף. אתה צריך ששניהם ירקדו ביחד, שיהיה להם סיבה לרקוד ביחד, שיהיה להם הרגשה שהם שניהם יוצרים ועושים. ולכן כותב השל"ה הקדוש, ובזה אני אסיים, השל"ה הקדוש אומר שכשאתה מדבר עם מישהו שעזרת לו, אבל אתה רוצה שבאמת הוא יעזר, אל תיתן לו הרגשה שאתה עזרת לו, אלא שהוא עזר לך. זה חייב להיות בתנועה כזאת שגם אתה קיבלת ממנו ולא רק אתה השפעת לו. למה? משום שאין מצב שרק המשפיע ירגיש שמח. אם המקבל לא ירגיש שמח, אז הבית נוצר מנפש וגוף, ממשפיע ומקבל. הבית לא מתרומם למעלה, הבית מתרומם כששניהם נמצאים בתנועה אחת של עלייה. אז אנחנו דיברנו היום על בניית הבית לנשמה, כי אנחנו רוצים לבנות בית המקדש בתוכנו. דיברנו בחלק הראשון על הסור מרע, ובחלק השני על הוועשה טוב. אז נסכם את הסור מרע. ההתלבשות של הנשמה והגוף יחסיים, ואצל כל אחד זה שונה, וצריך להתאים את המינון הנכון ברגע הנכון, בזמן הנכון. צריך לבנות מעקה. מעקה לא ליפול מלמעלה למטה, ולא לעוף מלמטה למעלה יותר מהגובה.
צריך להיות מסודר כדי שהנשמה תשמח להיות בתוכנו והיא תרצה להתגלות בנו. צריך למצוא את הנקודות היפות שמושכות את הנשמה לתוכנו. צריך להתבונן ברע שיש בתוכנו כדי שאנחנו נדע מהו הטוב שיש בתוכנו, כי הרע מגלה על הטוב. צריך להביט על הזולת והוא כמו ראי לגלות לנו את, לזהות לנו את, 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 את העצמות שלנו, את המהות שלנו. כדי להעלות את הגוף לכיוון הנשמה אנחנו צריכים לעשות שתהיה לנו אמונה בדברים רוחניים, שנהיה בשמחה, שלא נטפח יותר מדי את הגופניות, שלא נגביל את אפשרויות העלייה ולא נכעס. עכשיו ועשה טוב, א', צריך לעלות למעלה כמו נר, לחזור לשורשים, לחפש דברים שהם יפים לנשמה, להרבות באותיות שהם כלים לכוח הנשמה, להעריך חוכמה ולהיות עסוקים בלהט של עשייה חיובית, לחטוף הזדמנויות שנקרות לתוכנו ולטרוף אותם, לעשות עם הזולת ברגז של חום, לטפח את הזולת, לסייע לנזקקים ולהיות תמיד בשמחה. כמה מילות של סיום מספרים שביום ההילולה, היורצייט של רבי אלימלך מליז'נסק, ישבו התלמידים שלו ביחד ושתו לחיים, והתעוררה להם שאלה, האם זה נכון שהם גם ילמדו משניות לעילוי נשמתו. אז חלק מהמקושרים, השפיצים האדוקים, אמרו, וכי רבי אלימלך מליז'נסק צריך את המשניות שלנו? אחד מגדולי תלמידיו של רבי אלימלך מליז'נסק היה רבי נפתלי מרופשיץ, והוא אמר שאנחנו מוצאים במדרש שהדגים שנמצאים בתוך הים, כשיורד גשם הם פותחים את הפה ומנסים לתפוס טיפת גשם. ולמה? מפני שהם מיודעים להעריך כל פעם שיש משהו טרי. אמר רבי נפתלי מרופשיץ, הצדיקים שנמצאים בעולם העליון, הם כבר יודעים מה הכוח המיוחד של חיבור נשמה וגוף פה למטה. לעשות לימוד תורה, גם למעלה בשמיים לומדים תורה. לעשות כל מיני ייחודים ועליות וצירופים עושים גם שם, אולי עוד יותר מאשר פה. אבל לחבר בין נשמה לגוף, בין חומר לבין רוח, וליצור מהם אדם, זה רק פה למטה. ולכן הדבר הכי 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 יקר בעיניהם, אם בן אדם נשמה בגוף עשה מעשה יפה, מעשה נכון, שווה בעיניהם יותר מכל חלל העולם הבא. אז לכן בהחלט אנחנו נלמד משניות לעילוי נשמתו, משום שזה בהחלט יעשה לרבי נחת רוח. זה מה שהסביר להם רבי נפתלי מרופשיץ. אז אני רוצה לומר לכם, עיקר העיקרים זה לחבר נשמה בגוף, זה עיקר החשיבות. ואם אתם שואלים אותי, ברצף הימים הללו של ימי בין המצרים, אהבת חינם כדי לתקן שנאת חינם, אז שימו לב שישנם סוג מסוים של אנשים שנעים לדבר איתם, נחמד לשוחח איתם, נחמד לספר להם על משהו, נחמד לחשוף בפניהם משהו, הם תמיד יודעים לעודד, להגיד את המילה הנכונה במקום הנכון. ויש אנשים כאלה שבכלל לא נעים לחלוק איתם שום דבר. כל מילה שאתה אומר, אתה מתחרט אחר כך שאמרת. משום שהם תמיד ידברו אליך בסגנון של מוכין דקטנות. הם תמיד יגידו לך כל מיני ביקורות שלא במקום. הם כל הזמן ייתנו איזה שהם הערות לא מוצדקות, דברים שלא שייכים, עד שאתה בכלל מתחרט שפתחת את הפה. כשאתה מוצא חבר טוב, כשאתה מוצא אדם טוב, שאתה יכול לחשוף, אתה יכול לדבר, אתה יכול לקבל את המילה הנכונה, שהוא באמת השקיע מחשבה בשבילך על מה שאתה צריך, אתה אומר איזה כיף, זה חיבור שבין נשמה וגוף. זה חיבור של בית, יצרתם איזשהו מילוי לחלל של שנאה שקיים כאן בעולם. אבל כשאתה נפגש עם בן אדם כזה שרק מאיר ורק פוגע ורק מבקר ורק ורק ורק, עד שבכלל, איך אומרים, כמו צבר כזה שאתה רק נוגע בו, אז אתה מרגיש דקירות מכל הצדדים, אז אין לך שום חשק להתקדם. אז כשאנחנו מדברים על בניין בית המקדש, וכשאנחנו מדברים על בניין הבית
הבית הפרטי. וכשאנחנו מדברים על בניית עיר ובניית שכונה, ואם אתם רוצים להיות קבלנים עולמיים שמצליחים לבנות עולם יפה ומיוחד יותר, לא עם בית אחד, עם הרבה בתים, ולא רק עם בית לעצמכם, אלא בתים להרבה אנשים, אז בבקשה ממכם, תהיו כמו האנשים האלה, שכשמספרים להם, רוצים לחזור ולספר להם שוב. תודה רבה.